עכשיו לנושא הבא. סוכן ביטוח טוען שזוג קשישים עונה אותו וגרם לו להפסד של עשרות אלפי שקלים. הנה עורך הדין אברהם בומה ברחד עוסק בתחום חדלות פירעון ושיקום כלכלי, שיסביר לנו קודם כל מה זה צו הפטר, מה זאת אומרת, מה הסיפור שאנחנו מדברים כאן? כשנגמר התהליך, תשאלו אותי מהסוף, אבל כשנגמר תהליך של חדלות פירעון ושיקום כלכלי, בית המשפט נותן הפטר, וכל החובות של האדם... הפטר זה כמו פטור בעצם, זאת אומרת סוג של פטור. כן. כל החובות נמחקים. חוץ מחובות שמוחרגים. אז עכשיו בואו נחזור רגע להתחלה. מה קרה במקרה הזה? זאת אומרת, סוכן ביטוח טוען שהמונו... במקרה הזה אני לא הצגתי, אבל מה שקרה זה שהוא טען שהם מונו אותו, הם לקחו ממנו הלוואה במרמה, ולא התכוונו להחזיר, ולאחר מכן באמת הם לא יכלו להחזיר. זאת אומרת, הוא מראש לא ידע זאת כמובן. הוא ידע. שהם לא יכולים להחזיר לו. לא שהם לא יכולים, אבל הוא ידע שהם במצב כלכלי לא טוב, בגלל זה הוא הלווה להם, גם בגלל זה הוא הלווה להם, הוא גם קיבל על זה איזשהו ריבית קטנה, כן. והוא ניסה אחר כך לטעון שהם עונו אותו. המילות המפתח בחדלות פירעון זה מרמה ותום לב. זאת אומרת, הוא בעצם טען שהם לא היו בתום לב, הם ידעו שהם במצב כלכלי קשה, הם ידעו שהם לוקחים בעצם הלוואה, שיש סיכוי סביר מאוד שהם לא יכלו לעמוד בה, ולכן מגיע לו גם את הכסף, זאת אומרת. הם האמינו, והוא ידע את זה, שהם ישקמו את העסק. גם הם הצליחו למכור אותו לאחר מכן, בהרבה כסף, אבל הם האמינו שהם ישקמו, והיה להם גם קופות, אז הם הבטיחו לו להחזיר לו את הכסף. אז בעצם הטענה שלו הייתה שהוא, יהיה ראשון בין אנושים? לא, שיחריגו את החוב שלו מההפטר. זאת אומרת, רגע, צריך רגע להגיד שיש כאילו הפטר, בעצם בית המשפט נותן רגע עכשיו איזשהו סידור חוב, בעצם הסדר חוב לאורך זמן. זה לפני ההפטר. אחרי ההפטר גם נותנים סידור חוב, תשלום חודשי, ופטור מכל החובות. יש חריגים. בית משפט יכול להחריג למשל את חובות למוסדות המדינה, מס הכנסה, מע"מ, הוא יכול להחריג ולהגיד, אתה כן תשלם, וזה מקרה שהוא ביקש שיחריגו אותו. זאת אומרת, ממש כמו אחד ממוסדות הממשלה. מה בסוף החליט בית המשפט במקרה הזה? לא להחריג אותו, כיוון שבית המשפט טען שהוא ידע שהם במצב כלכלי. זאת אומרת שלא הייתה שם הונאה, הוא ידע שהם במצב... לא היה מרמה ולא הייתה הונאה, הם אפילו שילמו לו תשלום אחד, בהסדר שלהם 3 תשלומים, כ100,000 שקל, כל תשלום, הם שילמו לו את הראשון. לא יכלו לשלם יותר. עכשיו, אתה אומר שבמקרים שהעסקים אחרי זה באמת קורה משהו, קורה תהליך של פשיטת רגל, הם בכל זאת מצליחים להבריא, להשתקם, אפילו אתה אומר במקרה הזה צריכו למכור את העסק אחרי זה בסכום נאה, לא מגיע למי שהיה ככה בתחילת הדרך גם כן ליהנות מהסכומים האלה? כדי להדגיש, המושג המשפטי היום זה לא פשיטת רגל, זה חדלות פירעון ושיקום כלכלי. זה חוק די מהזמן האחרון, והחוק הזה גם שם דגש מאוד על השיקום הכלכלי. כדי שהוא יהיה מהיר. שיהיה לא ארוך מדי, כן. אבל לאפשר לבן אדם להתאושש. זה אחד העקרונות הכי משמעותיים של החוק החדש הזה. מה אתה ממליץ ככה למי ששומע אותנו ויש לו איזשהם ספקות, כשהוא נותן הלוואה, שהוא ספק אולי של חברה שעלולה אולי להיקלע למצב של חדלות פירעון? שכל הדברים יהיו ברורים. במקרה שלהם, הם הבטיחו לו כל מיני דברים, אבל זה לא היה כתוב באף מקום. אז בית המשפט טען, אין לך אסמכתה. זאת אומרת, אם זה היה כתוב, יש סיכוי שהיו מחריגים אותו. אם זה היה כתוב והיה ברור, אז כן, יש סיכוי. אוקיי, מעניין. כל מה שקשור, המרמה ותום לב, זה חשוב מאוד בתהליכים של חדלות פירעון. גם לפני וגם תוך כדי. זאת אומרת, בית המשפט על זה נותן את מרב הדגש. הוא אומר, כבר הגעת למצב לאיזשהו בור כלכלי, לפחות תהיה ישר, תהיה נקי כפיים. נכון, אנחנו רוצים לעזור לך, והמדינה רוצה לעזור לך בחקיקה, אבל תהיה תום לב, גם לפני שאתה מגיש את הבקשה, וגם תוך כדי כל התהליך. בהחלט. תודה רבה. תודה רבה לך. 13